השנה 1976. גויסתי לפני מספר חודשים למשטרה. אני מפקח בדרגתי, קצין זוטר. הוצבתי במטה הארצי בירושלים, בתפקיד מנהלי, אבל סס אלי קרב. באמת סס אלי קרב ומתנדב לכל משימה מבצעית. באחד הימים התבקשתי לפקד על כוח שאמור היה לפקד על אחד המקומות הרגישים ביותר בעיר העתיקה, שער המוגרבים הממוקם מעל הכותל. ידיעות מודיעיניות קבעו נחרצות שפרובוקטורים יהודים ינסו למחרת היום לפרוץ לתוך הר הבית ולעורר את הקריאות בין יהודים ומוסלמים. למחרת בבוקר התייצבתי בשער המוגרבים. מדובר בשער גדול בצבע ירוק שיש לו פתח קטן שרק אותו מתפעלים. במקום המתינו לי כבר 15 שוטרים. כדי לוודא את יכולותיהם של השוטרים התחלתי לתחקר אותם. הסתבר לי לתדהמתי הרבה שכולם, ללא יוצא מן הכלל כולם, הם חברי תזמורת משטרת ישראל. חשתי פיק ברכיים וצמרמורת חלפה בעמוד השדרה שלי. הסתכלתי על החבורה החביבה הזאת בייאוש וניסיתי להעריך מי מהם ינגן לי כאן כינור ראשון במקרה שיפרצו תקריות בין יהודים למוסלמים. אנשי הוואקף הסתובבו כל הזמן סביבנו. אחד מהם ניגש אליי ושאל אותי לטיבה של היחידה שבפיקודי. הסברתי לו שמדובר פה ביחידה מיוחדת של משטרת ישראל לפיזור הפגנות. זוכרים את חומות יריחו שהופלו בתורות חצוצרות של הלוויים? אותו דבר. שאלתי את החבורה והסתבר לי שאיש מהם לא אחז בידו עלה מימיו. מיד התעשתתי, העמדתי אותם בשורה והתחלתי לתרגד אותם את שיטות השימוש בעלה, כולל גם את ההגבלות וההיתרים החוקיים הקיימים בשימוש בכלי זה. רבע שעה נוספת הוקדשה לתרגול של פיזור הפגנות, ובתום חצי שעה עמדה לרשותי יחידה מבצעית משטרתית למופת, כאילו. בחלוף כחצי שעה נוספת הזעיק אותי הזקיף שעמדתי בשער כצופה, הזעיק אותי לשער ואמר לי, דני, יש משהו שאני רוצה שתראה. ניגשתי אליו וראיתי שבמעלה השביל המוביל מרחבת הכותל עולה חבורה של כעשרה אנשים. מיד הוריתי לכוח השוטרים להתכנס מאחורי השער. קראתי לשוטר נוסף שעמד איתי בחזית השער, בחזית הפונה לשביל, ועמדנו שם שלושתנו והמתנו. ליתר ביטחון גם נעלתי את הפתח הקטן ששער המוגרפי. מי יודע, מה שבטוח, בטוח. וכשהתקרבה החבורה לעברנו והייתה במרחק של כ-15 מטר, זיהיתי את העומד בראשה. היה זה לא פחות ולא יותר מאשר מנחם בגין, ראש האופוזיציה באותה תקופה. כשהבחין בי, הורה למלוויו לעצור, והוא ניגש אליי בגפו ונעמד מולי. הייתי דרוך וחשתי את המתח בשריריי. אדוני הקצין, פנה אליי בגין בנימת הנימוס המפורסמת שלו, התועיל בטובך לאפשר לי להיכנס למקום הקדוש הזה, להר הקדוש הזה, ולהלך בינות לאבנים הקדושות של בית מקדשנו? כך הוא שאל. אהבתי את נימת דיבורו, אבל פקודה זו פקודה. היום לא תוכל להיכנס, מר בגין, עניתי לו. היום לא תוכל להיכנס, אולי בפעם אחרת. הוא הביט בי במבט אגמומי ואמר, אני מבין שאלה פקודותיך, איש צעיר. חייך, הצדיע לי, סובב על הכבב, ויחד עם אנשיו ירדו לאט לאט בשביל ונעלמו ונמוגו בשער ההשפות. איזו אצילות, איפה יש אנשים כאלה היום?
כשחזרתי פנימה דרך השער, נגלה לי מחזה מוזר שבשום פנים לא הייתי מעלה אותו על דעתי, בשום פנים. גיליתי את המהפך שעברו אנשי התזמורת בזמן כה קצר. הם עמדו בשורה, בעמדות קרב, בפנים קשוחות, כשהעלות, העלות מונפות בידיהם כלפי מעלה, ומולם עמדו כ-20 אנשי וקף, גם הם בעמדת קרב כזו, תוך ניסיון לפרוץ את השורות של אנשי המשטרה כדי להגיע לבגין, כי הם שמעו שבגין הגיע. החבורה האמיצה הזאת, חבורת השוטרים, במו גופם, מנעו את האפשרות של המוסלמים להתקרב לשער, פשוט במו גופם. ייתכן שגם המידע המוטעה שמסרתי קודם לכן לאיש הוואקף, אודות טיבה של היחידה, סייע ועזר גם כן להרתעה וקצת עצר מבעד לאנשי הוואקף לפרוץ קדימה, יכול להיות. מי יודע איזו תקרית אלימה הייתה פורצת שם, ואולי אפילו תקרית בינלאומית, לולא אומץ ליבם של הקלייזמרים האלה של המשטרה. לולא אומץ ליבם. האמת, חשתי גאווה גדולה, באמת. ואז צעקתי, רבותיי, תתפזרו. בגין הלך, הוא לא פה. להתפזר. וכולם התפזרו. כולם התפזרו. והשקט חזר. הערב ירד. המשימה הסתיימה בהצלחה, אני חייב לומר. התחבקנו ונפרדנו. בדרכי הביתה חשבתי לעצמי מוזר, קצת מוזר לי. הרי היום, במהלך כל היום הזה, פיקדתי על תזמורת משטרת ישראל ללא שרביט של מנצח. ללא שרביט של מנצח. ובכל זאת זה עבר יפה מאוד. אולי כדאי שאחליף מקצוע.